הדובר האחרון שלנו בפאנל, שהוא לא קשור למשרד החוץ, אבל עבר מהפאנל האחרון, הוא דני גולדשמיט, מר דני גולדשמיט, שהוא היסטוריון, הוא מייסד את בית מורשת יהודי עדן. בבקשה. תודה רבה. אני אגע לפן אחר של אריה עודד. הדובר לפניי, גדעון בחר, דיבר על המורשת, אז לאריה עודד הייתה מאוד חשובה המורשת, המורשת התרבותית, הקהילתית, לשורשים מהם הוא הגיע. ונתחיל קודם כל אסתר היקרה, הילדים, המשפחה, אחסן במכון טרומן, שגרירים ומוקירי זכרו של אריה עודד. אריה, כמו שהצטייר בעיניי במשך מספר שנים רב, שעמדתי לצידו, במחיצתו, איש שקט, מישיר מבט, עדין, רב אשכולות, צחות שפה וחד מחשבה, ומעל הכל איש חם, טוב לב, מסביר פנים, צנוע וענב, וכל מה שאמרתי זה לא סקופלטיבי, זה היה אריה עודד. הכרתי אותו לראשונה לפני כ-20 שנה, והפרש הגילאים לא מנע מאריה להתייחס אליי כשווה לו, ומפעם לפעם לחלוק איתו מחשבות, להתייעץ האחד עם השני, וכך היה וכך התייחס גם לכל השוהים במחיצתו. המסורת הייתה חשובה לו, וכך אריה השגריר, החוקר, החליט לחזור לשורשים שלו לפני בערך כ-20 שנה, לשורשי הקהילה העדנית, שם הוא גדל ושם הוא נולד. הוא חבר למספר אנשים נוספים והחלטנו להקים את עמותת יהודי עדן. ימים רבים שקדנו על ניסוח תקנון העמותה ולעיתים אפילו על ספסל בשדרות רוטשילד, וזה רק מראה את הצניעות של אריה, שכל מקום היה נכון בשבילו לעמוד, לשבת, לכתוב את הרשימות, הוא אהב לכתוב הרבה רשימות ולקדם פעילויות שלו. העמותה קמה ואריה נבחר, כמובן אריה נבחר ברוב קולות של המייסדים לעמוד בראשה. שעות, ימים ושבועות הוא הקדיש לעמותה, לפתח אותה, לדאוג לפעילות שלה וכמובן הכל בהתנדבות מלאה. אריה כיושב ראש ובהתאם לשהיותו לא היה מחליט החלטות, אלא הוא היה מציע הצעות. וכמובן כמעט כולם תמיד היו מתקבלות באהדה. על הקהילה העדנית שכל התגאה להימנות על צאצאיה, ארצה להרחיב בדקות הספורות שעומדו לרשותי, ובמיוחד לגעת בפן בלתי מוכר של קהילה זו. נוגע מאוד לתחום המחקר של אריה ולתחום פעילותו, מזרח אפריקה. עדן, כמו שאתם רואים פה, נמצאת פה מפרץ עדן מול קרן אפריקה. והייתה שם קהילה יהודית קטנה מאוד, אבל קהילה שהשפיעה גם על קהילות היהודיות בתימן וגם על האזור של הכיבוש הבריטי במשך שנים, משנת 1839. אבל אני רוצה קודם כל לפתוח במשהו כמעט שמתאים פה לכנס הזה ולפעילות של משרד החוץ. יש פה מכתב של סגן יושב ראש הכנסת ישראל ישעיהו, הוא כותב לנשיא הקהילה בעדן בשנת 1962. הוא כותב לידידי היקר מר בן טוב מסה, שלום וכל טוב, שמחתי לקבל בערב הפסח את מכתבך, ואני אעבור ככה לאמצע המכתב. אשר לעניין הקונסול בחבש, 1962, הבאתי את ההצעה בכתב לפני שרת החוץ הגברת מאיר, ונראה מה היא תעשה. כשלעצמי איני תולה בה תקוות מלאות, כיוון שהיא מוקפת יועצים שלא ייתנו לאיש משלנו לקבל משרה כל כך נכבדה. הם חושבים שרק הם נולדו להיות קונסולים ושגרירים. אני אומר לך מניסיוני, לאחר שפניתי בכמה הצעות חשובות, ואף אחת מהן לא זכתה לתשובה חיובית. במקרים אחדים לא קיבלתי תשובה בכלל, לא חיובית ולא שלילית. אף על פי כן, מקווה אני שאולי הפעם תגלה שרת החוץ התעניינות מיוחדת. הסברתי לה במי מדובר, וייתכן שזה יעניין אותה. 1962, לא נמשיך באינטרפטציות לקהילה המזרחית, לחשיבות,
אריה עודד עבר את המשוכה הזאת והתמנה לשגריר בהמשך. אבל עדיין אפשר לראות מה היה בשנים האחרות. עדן, 1839, הבריטים כובשים אותה בתור תחנה להתנת פחם, מקום גיאוגרפי חשוב מאוד, אנחנו מדברים 30 שנה לפני פתיחת תעלת סואץ. אפשר לראות ככה מאזור הנמל פעילות מאוד גדולה של למעשה כל אונייה שעברה בתעלת סואץ בהמשך מ-1869 לכיוון דרום אפריקה, לכיוון מזרח אפריקה, כמובן להודו, גם לסין ויפן, חייבת הייתה לעבור בעדן. עדן היה הנמל הראשי. אפשר לראות פעילות של נמל מאוד שוקקת. הקהילה היהודית מנתה בשיאה כ-4,500 יהודים, מתוך קהילה של כ-120,000 אנשים. כשהבריטים כובשים את עדן 1839, הם מוצאים בעדן כפר דייגים מאוד מאוד קטן, שרידים לפעילות מאוד ענפה כלכלית מהמאה ה-11 ו-12. בקהילה הקטנה שמוצאים שם 550 תושבים, 250 מוסלמים, 250 יהודים, 50 הודים. זה היה כל מה שהייתה עדן 1839. בצילום שלנו פה אנחנו רואים מצד ימין את הנסיך, יורש העצר, פרינס אוף ווילס, לימים אדוארד השמיני, פוגש את ראש הקהילה, את הנשיא, בנין מנחם משה, משפחה מאוד מאוד עשירה שהליגה את הקהילה הזאת במשך למעלה מ-120 שנה. חזית בית הספר שאנחנו רואים פה, זה בית ספר, חזית הבניין, נבנה על ידי אחיו של אותו בנין בכספי המשפחה בשנת 1912. חינוך כללי, כמובן גם תורני, אבל חינוך כללי שלמדו פה גם שפות, גם גיאוגרפיה, גם היסטוריה. הצילום ביום השבת. בני הקהילה לא יכלו לקבל את פניו של הנסיך בקבלת פנים ממלכתית, הוא עבר בדרך וקיבלו את פניו בדרך ויציאה מבית הכנסת. זה בית הכנסת, בית הכנסת הגדול בעדן, הוא הכיל למעלה מ-1,000 מקומות ישיבה. ביקור של יצחק בן צבי בעדן 1950. אפשר קצת להתרשם, הקהילה כבר כמעט בהתחלת בסיסתה, 1947 עוברים פרעות ביהודי עדן בעקבות החלטת המועצות המאוחדות לחלוקת ארץ ישראל. שלושה ימים אחרי זה ערביי עדן עורכים פרעות ביהודים, רוצחים 87 יהודים, שורפים בתי ספר, בתי מסחר, קהילת סוחרים. לא יודע כמה מכם שמעו פה על הפרעות האלה. 1947. זה חזית בית ספר לבנות, גם חינוך לבנות היה חשוב. 1929 נבנה על ידי אחד מבני אותה משפחה שראינו קודם. אפשר לראות איך למעשה המסחר, ואנחנו מדברים על קהילה שכמעט כולה הייתה קהילת סוחרים, למרות שאנחנו מדברים על קצווי ארץ תימן, קהילה מאוד נפרדת מקהילות תימן, אפשר להגיד קהילה ספרדית ממוצב על תימני, לא קהילות ספרדיות רגילות. רוב בני הקהילה עסקו במסחר של נוצות בת יען. זה מסחר שפרח מאוד באזור של מזרח אפריקה עד לצפון אפריקה, ועד נפתח נתיב נוסף. אז תראו את האיורים פה, כמעט כל הסוחרים פה סוחרים יהודים עם נוצות בת יען. מסחר שהלך ונעלם, והיהודים עברו לאט לאט למסחר אחר פורח בכל תחום למעשה. אפשר להגיד מביגוד עד לעצים, לאורות. מצד שמאל שלכם אתם רואים ככה נייר עטיפה של אחד מהחנויות היותר גדולות שהיו בעדן. אפשר לראות מה הם סוחרים, תמונה זה משנת 1950. רדיו, קמרה, ווצ'ס, פנסי גודס אנד סו און. מצד ימין, הודעה מ-1945, תקופת הצנע יחסית בעדן, מיד אחרי המלחמה, איזה סוחרים מותר להם לסחור בדים או בכל דבר אחר. רוב הסוחרים, או חלק גדול מהסוחרים, הם יהודים. אז המסחר בעדן היה גובל על ידי סוחרים. ואותם קהילה שולחת נציגים, סוכניות לוויין לאורך תעלת סואץ, ובייחוד במזרח אפריקה, אבל לא רק. אפשר לראות פה את פורט סעיד,
קהילה שהייתה שם יחסית גדולה, קהילה עד אני גדולה מאוד, 500 מבני הקהילה שחיו בפורט סעיד. אותה משפחה, משפחה מנחם משה, גם מחזיקה שם בתים 24 בניינים, מה שאנחנו רואים פה מצד שמאל, זה רק חלק מהבניינים שלהם, וגם מצד ימין, בניין נוסף. הם גם דואגים לבני הקהילה, הם מקימים שם בכנסת, בכנסת זה דרך אגב נרס לפני כ-20 שנה, וגם בית ספר. צריך לדאוג לפעילות גם חינוכית וגם דתית של בני הקהילה. אפשר לראות פה קצת גם מסחר, כמובן, שוב, עדיין קהילה צריכה להיות, אפשר לראות פה חנות של אחד מבני הקהילה. האונייה הזאת שאתם רואים את ה... נראית כאילו טיול תמים לגדות תעלת סואץ, אבל עם האונייה הזאת הבריחו לא מעט יהודים בתקופת המנדט לארץ ישראל במסווה של תיירים שעוברים מצד לצד בספינת יום. גם היו שם צופים, צופי מכבי בפורט סעיד, אז אפשר לראות פה כמה תמונות של אותם צופים. הם מגיעים גם למכבייה, ויש פה תמונה שלהם במכבייה בשנות ה-30 בתל אביב. כמובן גם טיולים במצרים, אז הפירמידות, הספינקס, תראו גם את הלבוש, איך הם לבושים, שנות ה-30 התמונות האלה. אבל לא רק בפורט סעיד, גם בג'יבוטי ישנה קהילה מאוד קטנה של יוצאי עדן, כ-50 איש שמקימים שם קהילה, שוב מסביב למסחר. במוגדישו, סומליה, אותו דבר גם כ-50 יהודים שגרים שם. הקהילות האלה בג'יבוטי ומוגדישו נעלמות למעשה 1950 בעליות הגדולות לארץ ישראל. אבל השיא של הפעילות של חוץ מפורט סעיד היא גם נמצאת באתיופיה. השיא של הפעילות גם של אותה משפחה ואחר כך גם של יהודים אחרים שעברו לאפריקה בעקבות המסחר. אפשר לראות פה את ברכת תשועה למלכים לקיסר עלי סילאסי, קיסר כוש במקרה הזה, והוצא על ידי לאור, על ידי אותה משפחה מנחם משה שסחרה איתו במסחר מאוד פורה. והוא נעזר בה לא מעט. ראש הקהילה היהודית באתיופיה, באסמרה, מקבל עיטור מהקיסר האלה סילאסי, שועה מנחם, אפשר לראות אותו בתמונה מצד ימין, ועוד קבלת פנים במעון אחר של האלה סילאסי. מקבלים גם תשורות ממנו, אז יש פה מגן מלחמה טקסי שמתקבל מהאלה סילאסי, היום מוצג בבית מורשת יהודי עדן בתל אביב, מי שרוצה להגיע לשם מוזמן, בטוח כמעט כל יום. קצת כתבות על הקהילה היהודית באסמרה ב-1943, ובעיקר מדברים פה על אותם יהודים שמגיעים מעדן וגרים באסמרה, ואני אקריא משהו קטע קטן, בלב שבת או בימי חג מתקלים היהודים בבית הכנסת, כל יהודי הבא לעיר לבלות את חופשתו ולעבודתו הרגילה נמשך לבית הכנסת ושם הוא נפגש עם יהודים אחרים. בצורתו מבית התפילה יראו לפניהם חייל אמריקאי מסוכרח עם מגויס בין ארץ ישראל או פקיד פולני עם יהודים מסודן. בית הכנסת הזה ממשיך למשוך אנשים, גם היום הוא עדיין קיים באסמרה, מצד ימין אנחנו רואים את חזית בית הכנסת באסמרה, ומי שהגיע לאסמרה בוודאי גם נכנס לאותו בכנסת שעדיין מוחזק על ידי מעט מבני הקהילה שעדיין גרים באסמרה. מצד שמאל פגישה עם הרב הראשי הרב הרצוג בשנות ה-50. גם באדיס אבבה הייתה קהילה לא קטנה של יהודי עדן, באסמרה הם מנו כ-250 יהודים, באדיס אבבה בסביבות כ-100 יהודים. אותה משפחת מנחם משה מגיעה לאדיס אבבה, היא מקימה שם בכנסת, אפשר לראות אותו מצד ימין, ומי שישים ככה לב לצילום פה של התמונה פה של גוגל מפ, אפשר לראות, כתוב פה בנין סטריט, אותו בנין שראינו מקבל את פני יורש העצר הבריטי, 1921, גם זוכה פה לקבל רחוב על שמו שנקרא רחוב בנים, זה מפה מלפני שנה, הרחוב הזה עם השם הזה עדיין קיים. זה פנים בית הכנסת באדיס אבבה, תמונה מלפני שנה.
ותשימו לב, אתם רואים את המסגד מצד ימין, באותו רחוב, פה זה בית הכנסת, איפה שהחץ, יש פה כתוב בנין מוסק. אז גם המסגד הגדול הזה שאתם רואים אותו נקרא מסגד בנין. השמועות מספרות שבנין בנה את המסגד הזה עבור העובדים שלו, של המסחר באדיס אבבה, זה לא נכון, אבל עדיין למסגד קוראים מסגד בנין, לא בטוח שהם יודעים על שם מי נקרא המסגד הזה. אני אסיים ככה במשהו קטן, ילדי השליחים הישראלים באדיס אבבה בשנות ה-60, יש שם פעילות גם של תנועת נוער של, של הישראלים שמגיעים לשם, אפשר לראות פה תמונה מצד שמאל, של אחד מילדי השליחים עולה לבר מצווה באותו בית כנסת שראינו קודם בתמונה אחרת, עולה לבר מצווה באדיס אבבה. אני רוצה לסיים במכתב נוסף של חבר הכנסת ישראל ישעיהו לאותו בן טוב מסה, אגב, לאותה, הוא מאותה משפחה שהקימה את אותם מחוזות גם באדן וגם באדיס אבבה. 1970, עוד לפני הניתוק, אבל הוא כבר כותב לו, המצב באתיופיה ידוע לי היטב, הפסקה השנייה, המצב באתיופיה ידוע לי היטב, אני ער למתרחש שם, כן יש לי קשר בלתי פוסק עם ידידנו שלום אליהו, ואני מצפה לעלייתו בקרוב לארץ ובמשפחתו. לדעתי, אתה מצדך ועוד אנשים כמוך שיש לכם השפעה עם וקשרים אישיים ומשפחתיים עם יהודים באסמרה או באדיס אבבה, צריכים להזיר ולעודד את היהודים שם שלא יתמהמהו עד הרגע האחרון שמה יהיה מאוחר, ואתה אתה זוכר את הזוהרותיי בעניין יהודי עדן שהתמהמהו עד שלבסוף היו נאלצים לצאת משם תחת הסכנה, ותודה לאלה שיצאו משם בשלום פחות או יותר, אם כי הפסידו שם את ממונם. היהודים בעדן עוזבים ב-1967 במקביל למלחמת ששת הימים, אבל בלי קשר לזה שהבריטים למעשה כבר הודיעו שהם עוזבים את עדן, הם עזבו באמת בסוף 1967. תודה רבה.